האם כל זה צער? אינני יודע. עמדתי בבית הקברות, לבוש בגדי הסוואה של אדם חי, מכנסיים חומים וחולצה צהובה כשמש. בתי קברות הם זולים ומסתפקים במועט. אפילו פחי האשפה הם קטנים להחזיק נייר דק שעטף פרחים מן החנות. בתי קברות הם דבר מנומס וממושמע. ולעולם לא אשכח אותך. כך על לוח חרס קטן בצרפתית. אינני יודע מי זה שלא אשכח, שהוא אלמוני יותר מן המת. האם כל זה צער? אני חושב כך. בבניין הארץ תנוחמו. כמה זמן אפשר לבנות את הארץ כדי להשיג בתחרות הנוראה המשולשת בין נחמה ובניין ומוות? כן, כל זה צער, אבל להשאיר קצת אהבה דלוקה תמיד, כמו בחדר של תינוק ישן, נורה קטנה, בלי שידע מהו האור ומהיכן הוא, אך זה נותן לו ביטחון מעט ואהבה שקטה.